בוקר טוב לכולם, חברים וחברות יקרים שלנו. אז היום יום שישי, איזה יום היום? שישי. היום יום שישי ואנחנו כבר שבועיים בבית. כל הכבוד לכם, כל הכבוד. ואנחנו רוצים לסופה של זה להקדיש לכם שיר שמח כזה, עם קצב טוב, שמקפיץ קצת את הלב, את הנשמה. השיר נקרא Monkey Dance, שזה ריקוד הקופים. אבל בשיר הזה בעצם היא אומרת לו, תרקוד בשבילי ותזוז בשבילי. אז מה שאני ואלון נעשה עכשיו, אנחנו נרקוד בשבילכם ונזוז בשבילכם, ואנחנו רוצים שגם אתם תרקדו בשבילכם ותזוזו בשבילכם, כי זה חשוב. זה המסר שאנחנו רוצים להעביר לכם. אז אנחנו מתחילים ואני אשלח לכם קישור. אז בואו נתחיל. לשמור על מצב רוח מרומם. אני יודעת שלפעמים מצב רוח למעלה ולפעמים הוא למטה ולפעמים הוא שוב למעלה ושוב למטה, אבל אנחנו משתדלים בכל הכוח ועם המון שמחה בלב להשאיר את המצב רוח פה. אז תרקדו ותיהנו ושתהיה שבת שלום. ביי נשיקות. ביי.